שלום לכולם, אנחנו מאוד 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 מתרגשים תערוכה במבואה של אורלן כאן בגלריה שלוש בתל אביב. אורלן היא אחת האומניות הכי ידועות בעולם. אני חושבת שכמעט אין אחד שלא כתב עליה, למד אותה, איפה שהיא לא מגיעה היא באמת אומנית מעוררת התרגשות, כי האומנות שלה היא אומנות שהיא פורצת דרך, גם באופן שבו היא משתמשת בגוף שלה כקנבס, כהחלל שהיא בתוכו עובדת, וגם בכל המהלכים שהיא עשתה במהלך השנים, שהיא כמובן תרחיב עליהם את הדיבור, שהם בפירוש הקדימו את זמנם, והייתי אומרת שהמציאות מדביקה את אורלן ולא אורלן את המציאות. במובן הזה אין מישהו שהוא דומה לה בעולם, ואני בעצמי מתרגשת מאוד שהיא כאן. אני רוצה לספר שאני ואורלן בקשר ועובדות כבר למעלה מ-25 שנה, זה לא היכרות ראשונה שלנו. אני הצגתי את אורלן ב-1999 בחלל שהיה לי הקודם, שבו היא הציגה את סדרת העבודות האיקונית שלה על נושא ניתוחים פלסטיים, ניתוחים שהיא עברה על מנת בעצם לערער על המודל היופי שהיה מקובל, או שמקובל, והקבוצת מחשבה והדרך הנוספת זה שהיא גם שיגרה את זה בלייב לכל העולם, שבתקופה ההיא לא היה לייב ולא היה ניתוחים פלסטיים כל כך. והצגנו את העבודה הזאת, הגיעה לארץ, ואני גם שמחה לספר שהעבודה הזאת, האיקונית הזאת, נרכשה לאחרונה על ידי הפומפידו סנטר, באמת שזה כבוד גדול, ושזה מראה כמה שהעבודה הזאת היא עבודה חשובה ואיקונית, שהציגה אותה לראשונה בארץ. וגם הסדרה הזאת שעכשיו אנחנו רואים כאן בגלריה היא בעצמה פורצת דרך, אבל אני לא רוצה להרחיב יותר מדי את הדיבור על העשייה. אני רק רוצה לומר שאורלן קודם כל תשמח מאוד גם לדבר וגם לחתום על ספרים של אוטוביוגרפיה שהיא הוציאה לאחרונה, וגם תשמח להצטלם עם כל אחד מכם, אבל עם האבטר, לא לבד. זה חשוב. אני רק מבקשת שכולם תסגרו את הטלפונים בבקשה, תבדקו שכולם נמצאים במצב שקט, ואני באמת שמחה אורלן, שמחה שאת כאן, אני שמחה שבאת, אני מאוד מודה לך, והמון המון תודה. And yes, I would like to just to give you the microphone and je dois déclarer un problème technique tout de suite. En fait, je n'ai pas trouvé à Tel Aviv des fils très spéciales dont j'ai absolument besoin pour mettre dans mes implants, qui ont des microprocesseurs qui me permettent de parler toutes les langues que je traverse, tous les pays que je traverse. Et donc, exceptionnellement, je ne parlerai pas hébreu, et donc j'aurai besoin d'un être humain pour me traduire. Et je vous remercie de votre patience, parce que ça va être beaucoup plus long et beaucoup plus ennuyeux. לפני שנתחיל אני רוצה רק לומר, להתנצל על בעיה טכנית שיש לנו. לא מצאתי כאן בתל אביב כדור מאוד ספציפי שאני צריכה לקחת בשביל השללים שלי, בשביל המיקרו מעבד שמושתל לי במוח ושמאפשר לי לדבר את כל השפות בכל המקומות שאני נסעתי. לכן רק הפעם אני מתנצלת, אני לא אוכל לדבר איתכם עברית, אני נאלץ להסתפק באדם משא ומתן ותרגם. אני מתנצלת ומודה לכם על הסבלנות, אני אהפוך את השיחה לאיטית יותר ומשעממת יותר. Je voudrais maintenant me présenter. Je suis Orlan, entre autres, et dans la mesure du possible. Et mon nom s'écrit chaque lettre en capitale parce que je ne veux pas qu'on me fasse rentrer dans les rangs
Je ne veux pas qu'on me fasse rentrer dans la ligne. ראשית כל אני אציג את עצמי, קוראים לי אורלן, באותיות גדולות, באותיות לטיניות גדולות, כדי שלא יכניסו אותי בין השורה או לתוך השורה. Je dois dire aussi une chose très importante, je suis une artiste qui n'est pas assujettie à une pratique artistique, à la peinture, au dessin, à je ne sais quoi. Ce qui m'intéresse, ou à une technologie, une technique, ce qui m'intéresse, c'est de dire des choses très importantes pour mon époque, et donc d'interroger des phénomènes de société et effectivement d'essayer de les dérégler, de les mettre en scène avec une distance critique. אני אמנית ואני לא כפופה לפרקטיקה אחת מסוימת, לטכניקה או לציור או למדיום מסוים. מה שמעניין אותי זה לומר דברים, אמירות גדולות ומעניינות על התקופה שאני חיה בה, למצוא תופעות רחבות בחברה, לפרוע אותן, להפריע להן, לביים אותן, לעשות את כל זה תוך שמירת מרחק ביקורתי. Et effectivement, je suis une artiste qui est très très difficile à classer. J'ai souvent l'étiquette d'artiste de la performance, mais c'est entièrement faux. C'est simplement parce que mes performances ont toujours fait un grand scandale, et donc il y a eu énormément de médias, que ce soit les télévisions, radio ou papier, qui ont écrit sur ces performances. Et c'est vrai qu'après, lorsque vous faites de la sculpture en marbre de Carrare, eh bien vous attirez moins les médias et la presse. Mais moi, je ne suis pas une artiste de la performance. Je suis une artiste, point. אני מודה שאני אמנית שקשה לסווג אותה. הרבה פעמים אומרים שאני אמנית פרפורמנס, אבל זה לא האמת. פשוט בעולם שלנו, מופעות, מופעים, מצגי פרפורמנס, הם מה שעושים הכי הרבה רעש וסקנדלים אולי, וזוכים להכי הרבה כיסוי תקשורתי. אבל אני עושה הרבה דברים מעבר לזה, פשוט למשל, פרויקטים של פיסול בשיש קררה זוכים לפחות עניין וכיסוי מהתקשורת. אבל אני אמנית, נקודה. Et parfois, donc, j'ai travaillé avec des phénomènes de société, par exemple le harcèlement du football, qui me paraît vraiment une chose incroyable. C'est comme un Covid, c'est hallucinant, et ça prend tout le temps et tout l'espace. Et aussi, c'est une fabrique d'un certain type de masculin. Donc, je me suis attaqué par exemple à ça, mais je me suis attaqué aussi aux stéréotypes de beauté, parce que c'est vraiment très très important de réfléchir ensemble sur ce qu'on nous apprend, comment on nous formate. אני מתעסקת בתופעות חברתיות רחבות, למשל עניין של הטרדות בכדורגל, תופעה הזויה שמשקפת מודל גבריות מסוים שאני רוצה לתקוף, אבל גם מצד שני אני תוקפת את הסטריאוטיפים של היופי. אני חושבת שכולנו צריכים לחשוב עליהם ביחד, על המודלים האלה שמפרמטים אותם. J'ai travaillé aussi avec beaucoup d'autres stéréotypes, et bien sûr, j'ai travaillé par rapport au patriarcat et à la misogynie. Et j'ai travaillé aussi donc avec les opérations chirurgicales performance, parce que les opérations esthétiques sont aussi un phénomène de notre époque. ועשיתי גם באמת פרפורמנסים נגד סטריאוטיפים של הפטריארכיה ומיזוגניה, והפרפורמנסים של ניתוחים פלסטיים, תופעה מאוד רחבה בימינו. J'ai juste une question à poser. Est-ce que la vidéo marche? Parce que j'ai l'impression qu'elle est arrêtée. הווידאו עובד, כי נדמה שהוא נעצר. כן, אני פה באיזושהי תקלה טכנית. La vidéo. הווידאו עצמו? הווידאו? Non, la caméra vidéo. ההסרטה עובדת? ההסרטה עובדת, כן, אני שנייה אחת מתקנת את Parfait, התקלה. tout est parfait. משהו דבילי.
Dans le meilleur des mondes, je voulais dire. Tout est parfait dans le meilleur des mondes. Et donc, si certaines personnes veulent s'asseoir par terre, c'est possible. Hein, là. אם מישהו רוצה לשבת על הרצפה, אפשר, אתם מוזמנים, יש מקום מקדימה. Vous pouvez aussi vous avancer là. Moi, j'aime les corps qui sont à l'aise et j'aime être proche des gens qui m'écoutent. גם לאחורה אפשר להתקרב, אני אוהבת שכולם מרגישים בנוח, אני אוהבת שאנשים קרובים מקשיבים לי. Et je vous parle tout de suite des opérations chirurgicales performance parce que c'est certainement la performance qui a le plus été extrêmement mal comprise à cause de ce qu'ont dit les médias. אני מדברת איתכם על הפרפורמנסים של הניתוחים הפלסטיים, כי דווקא אלה זכו לפרשנות מאוד שגויה בתקשורת. On a dit vraiment énormément de bêtises. On a dit que je voulais être la plus belle des femmes, que j'étais la plus grande masochiste de la terre. Bien sûr que c'était pas de l'art, que j'étais folle. הטיחו בי כל מיני האשמות, כמו שדווקא ניסיתי להפוך להיות היפה בנשים, או שאני המזוכיסטית הכי גדולה בעולם. ושאני משוגעת ושזה לא אמנות. On a dit ça aussi des impressionnistes. Hein. On a dit qu'ils avaient une maladie des yeux et que si une femme enceinte voyait les œuvres des impressionnistes, elle allait accoucher tout de suite. אבל אל תשכחו שאמרו את אותו דבר על הצעירים האימפרסיוניסטים, האשימו אותם כי יש להם מחלת עיניים, שאם אישה בהיריון תראה את הציורים שלהם, היא ישר תיכנס לצירים. Maintenant, les impressionnistes coûtent très très cher. J'espère que bientôt je vais coûter aussi cher qu'eux. Et non seulement ça, mais toutes leurs œuvres sont sur les boîtes de chocolat qu'on offre à Noël. ועכשיו היצירות של האימפרסיוניסטים שוות הון, אני עצמי מקווה שיום אחד היצירות שלי יגיעו לערך כזה, וגם אנחנו רואים את היצירות שלהם על כל עטיפות הבונבוניירות שאנחנו קונים ומקבלים. Et en ce qui concerne les opérations chirurgicales, en fait, j'ai voulu dire quelque chose vraiment par rapport aux stéréotypes de beauté. C'est-à-dire que je me suis fait poser des implants qu'on met habituellement sur les pommettes. Je les ai fait déplacer ici. Et ce petit déplacement était très important parce que, comme effectivement, si on dit que je suis une femme avec deux bosses sur les tempes, sans me voir, on peut penser que je suis un monstre absolument indésirable. אני חוזרת על ניתוחים הפלסטיים, ואני חוזרת, שומעים? יותר טוב? אני חוזרת לניתוחים הפלסטיים. יש עוד מקומות בפנים. אני חוזרת לניתוחים הפלסטיים, לשתלים שעשיתי בלחיי, שהפיצו עליי שמועות שאני נראית בעקבותם ממש כמו מפלצת. En fait, j'ai voulu utiliser la chirurgie esthétique, parce que c'est un phénomène de société, pour le détourner de ses habitudes. Et j'ai voulu faire une opération chirurgicale qui n'était pas censée apporter de la beauté, mais au contraire de la laideur, de la monstruosité, de l'indésirabilité. רציתי להשתמש בניתוח הפלסטי כתופעה חברתית ולהסיט אותו מהשימוש הרווח שלו. לא להשתמש בזה כדי להסב לי יותר יופי, אלא לייצר יותר כיעור, יותר מפלצתיות, חוסר נחשקות. Et au début, effectivement, ça a été un très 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 grand scandale et on a considéré que j'étais absolument folle, affreuse et que c'était pas de l'art. Mais ce qui est très amusant, et c'est là où je savoure, où j'ai gagné, c'est que maintenant,
il n'est pas rare qu'on me dise « Oh Orlan, comme tu es belle !» Et je dis « Tu as mal regardé. Tu as vu mes deux bosses, j'ai deux bosses. » Et on me dit « Oh, mais ça te va bien. » Alors, ces bosses qui étaient censées être monstrueuses sont devenues mes organes de séduction. C'est ma décapotable. בהתחלה זה היה סקנדל גדול, האשימו אותי שאני משוגעת, שאני מזוויעה, שזה בכלל לא יצירת אמנות, אבל דווקא עכשיו הרווחתי עם זה לאורך הזמן, כי כשאנשים רואים אותי, פתאום אומרים לי, דווקא כמה שאת יפה היום, אורלן, איזה יפה את, והיא דווקא, אני מדחיכה להם את הצלקות, את השתלים, ראיתם את זה? ובכל זאת אנשים אומרים, לא, זה מתאים לך מאוד, זה יפה. אז יצא שהשתלים, הפעולות הכירורגיות האלה שנועדו לדחות אנשים, הפכו להיות החלקים הכי פתרים, מפתים, נחשקים שלי. En fait, la beauté est qu'une histoire de dictat de l'idéologie dominante, en un point donné, géographique et historique. היופי זה בעצם סיפור של הכתבה אידיאולוגית שנוצרה במקום מסוים, בזמן מסוים. Et donc j'ai absolument voulu démontrer cela, et je l'ai démontré dans beaucoup de mes œuvres. Vous verrez certainement dans les œuvres qui passent là, une femme qui est en photo, c'est une photo ethnographique, une photo en noir et blanc, où on voit une femme qui est très heureuse et très sûre de sa séduction. Et elle a un énorme labret, énorme. Et si nous nous faisions mettre des labrets, que ce soit les hommes, que ce soit les femmes, on serait immédiatement mis de côté de la société et on serait considéré comme abominable. Je continue? Tu n'as pas peur? רציתי להמחיש את היופי ביצירות כמו הצילום האתנוגרפי שנראה בשחור לבן של אישה מאושרת וקציינים. Ah, d'accord. Merci. Donc, cette femme que vous verrez dans mes œuvres est sûre de sa séduction. Elle est heureuse. On voit, elle est éclatante. Parce que, dans sa tribu, à ce moment-là, dans son village, eh bien, avoir un grand labret, c'était faire bander les mecs. והאישה הזאת, תראו, היא מאושרת, היא בטוחה בעצמה, היא כולה ספרתלת בפיה, כי בשבט שלה, בכפר שלה. Labret, c'est des choses qu'on met dans les lèvres pour les faire bandir, comme des plateaux. היא מרחיבה לעצמה את השפתיים, כזה עם הזרים, כי בשבט שלה זה מה שמעמיד לגברים, הכי חזק. Je dis un mot sur les photos que vous voyez des opérations chirurgicales. Vous voyez, chaque opération a été mise en scène et pour chaque opération, j'avais des costumes différents. Là, des costumes de Paco Rabanne. J'ai aussi eu des costumes de Missé Miaké et de bien d'autres stylistes. Et bien sûr, j'avais transformé complètement le bloc opératoire. Et vous voyez, je faisais des choses pas possibles pendant l'opération. עוד מילה על הניתוחים כמו בצילום שאנחנו רואים כאן, כל ניתוח הוא מבוים, יש גם תלבושות, קיבלתי תלבושות מעצבים כמו פאקו רבן או איסימיאקי, וגם את חדר הניתוח בעצם שיניתי אותו והקלתי קורה ושינוי מצב. Et il y a une des opérations chirurgicales qui a été transmise par satellite parce que à cette époque-là, on n'avait pas de webcam. יש גם כמה ניתוחים ששודרו בלייב דרך לוויין, לא היו אז מצלמות רשת עדיין. Et donc j'ai utilisé les outils les plus pionniers de mon époque pour transmettre cette opération chirurgicale. Et donc au centre Georges Pompidou, on pouvait me poser des questions en direct pendant l'opération auxquelles je répondais dès que le geste opératoire le permettait.
וכך יצא שהשתמשתי באמצעים הכי חדישים של התקופה כדי לשדר את הניתוחים שלי. וגם הייתה אינטראקציה עם הקהל שצפה בזה בשידור חי במרכז פומפידור, ואנשים מהקהל יוכלו לשאול אותי שאלות, וכשהמנתח, כשהרופאים אפשרו לי, עניתי להם. Et donc cette opération s'appelait Omniprésence, et c'est de cette opération que j'ai fait effectivement l'œuvre qu'avait exposée Nina. Donc voilà, j'essaye toujours de dérégler les choses. Et là, en fait, dans l'exposition que vous voyez, je dérègle la règle de l'opéra de Pékin. Parce que l'opéra de Pékin, les femmes sont interdites, ce sont les hommes qui jouent le rôle des femmes et qui font les acrobaties. עבודה שראינו קוראים לה אומני פרזנס, אומני נוכחות על. אני מנסה תמיד לפרוע את הסדר הקיים, וזה מה שקורה גם בתערוכה שיש לנו כאן. עכשיו אנחנו מגיעים לאופרה של פקין, ששם יש חוק נגד נשים, הן מודרות מהבמה, אסור להן להופיע, והגברים הם אלה שמשחקים את התפקידים של הנשים ועושים כל מיני אקרובטיקות במקומן. Je voudrais parler quand même de ces images où on voit bien qu'effectivement mon corps est ouvert mais que je ne souffre pas. Parce que le premier deal avec le chirurgien était pas de douleur. Les corps ont assez souffert pendant des millénaires. On n'avait même pas un cachet d'aspirine pour cacher un mal de dents. מילה על התמונה שראינו עכשיו, זה ניתוח, מהלך ניתוח, הגוף שלי פתוח, ורואים שאני לא סובלת. הניתוחים לא נועדו להסב סבל בגוף בהכרח. הגוף שלנו מורגל לדרגות שונות של כאב במשך אלפי שנים, והיום אנחנו את הכאב שיניים הכי קל ישר מסביל עם כדורים. Pour moi, le fameux « tu accoucheras dans la douleur » est absolument dégueulasse et ridicule, puisqu'à notre époque, on a absolument la péridurale pour empêcher la douleur. לכן קשה לי למשל עם הפסוק בצער תלדי בנים, כי עכשיו בתקופה שלנו יש לנו אפידורל. Alors je dis un mot sur, vous reconnaissez les Twin Towers qui n'existent plus, et donc j'ai fait cette opération chirurgicale performance à New York, et mon sponsor était un hôtel, le Millennium, et j'ai été hébergé dans cet hôtel et il y avait des vitres du sol au plafond. Et d'un côté je voyais ça, et de l'autre côté les Twin Towers. Donc c'était refiguration d'Orlan et défiguration de New York. זו תמונה בניו יורק, זו תמונה, אתם עדיין רואים את מגדלי התאומים שעומדים שם ברקע שכבר לא קיימים, באמצע פרפורמנס של ניתוח, במלון בחדר זכוכית עם התקרה לרצפה. יש פה גם את הפרפורמנס שלי, את הדימוי שלי וגם את הדימוי הניו יורקי שכבר לא איתנו. Alors pour dérégler, je reviens à l'exposition, pour dérégler effectivement les règles de l'opéra de Pékin, j'ai fait scanner mon corps, puis je l'ai fait par un programmateur articulé, ce scan, et ensuite un autre programmateur a permis qu'à partir de ces articulations, l'avatar puisse faire toutes les acrobaties de l'opéra de Pékin et bien d'autres choses, puisqu'il fait aussi des breakdance. חזרה לאופרה של פקין, סרקתי בעצם את הדמות שלי ועבדתי עם שני מתכנתים, אחד שממש יצר את המודל, ניסח את הגוף, את הממדים, את האיברים, והשני שהפיח בו תנועה, שעשה את כל האקרובטיקות של המחול של האופרה של פקין, וגם אחרות, כי למשל האבטר יכול לעשות breakdance. Ensuite, je l'ai costumé de manière à ce qu'il y ait quelque chose de son vêtement qui ressemble à l'œuvre photographique de self-hybridation de moi et des masques de l'Opéra de Pékin, qui ressemble à une des œuvres, parce qu'il y a un avatar pour chaque œuvre. וגם יש את עניין התלבושות. כל האבטר שונה בכל יצירה, התלבושות שלו מתכתבות עם ההיברידציה העצמית שאתם רואים בתמונה שלי. Et donc, après avoir fait une œuvre au tout début que vous avez vue probablement dans le PowerPoint qui s'appelle Tentative
de sortir du cadre, ce que j'ai essayé toute ma vie. Là, c'est une tentative de sortir de l'œuvre et de la règle de l'opéra de Pékin. יש לי יצירה מוקדמת שאני מקווה שכולכם ראיתם שקוראים לה ניסיון ליציאה מהמסגרת, וכאן יש גם ניסיון ליציאה מהיצירה, שזה קו מנחה לפעולות שלי לאורך כל השנים, וכאן גם ספציפית ניסיון לצאת מהמסגרות של האופרה של פקין. Et cet avatar, bien sûr, je peux lui demander, si je le veux, de faire beaucoup d'autres mouvements et beaucoup d'autres choses. Et comme vous l'avez vu, on peut se photographier avec mon avatar, ce qui est très amusant, et aussi l'envoyer comme n'importe quel selfie dans le monde entier. אתם רואים, האבטר הזה יכול לעשות כל מיני דברים, וכמו שמי שכבר יצטלם איתו יכול לראות, זה מאוד משעשע, אפשר להצטלם ולשלוח את זה לכל העולם, בדיוק כמו כל צילום סלפי אחר. Je voudrais dire que je suis ni technophile ni technophobe, que j'adore vivre mon époque, mais bien sûr l'interroger avec une distance critique. אני לא טכנופילית ואני לא טכנופובית, אני בסך הכל אוהבת לחיות בתקופה הזאת, את כל מה שהיא מציעה, תוך תמיד שמירת מרחק ביקורתי כלשהו. Donc j'ai fait beaucoup d'œuvres avec les nouvelles technologies. Par exemple, l'œuvre la plus importante est un robot qui me ressemble et qui parle avec ma voix parce que j'ai enregistré 22 000 mots que j'ai fait mettre dans des MP3 séparés. אני אוהבת לעבוד טכנולוגיות חדשות, אחת היצירות הכי גדולות שלי זה רובוט בדמותי, בקולי, כי הקלטתי יותר מ-22,000 מילים שונות בקבצי MP3 שכתבו לתוכו. Et ce robot, en fait, a un générateur de texte, donc ce qu'il produit, c'est jamais le même texte. C'est pas un automate. Il ne produit jamais le même. Donc c'est tout un travail par rapport à un logiciel, par rapport à un programmateur qui a programmé une syntaxe et tous les mots que j'ai enregistrés. Et ces textes viennent s'inscrire sur des grands écrans. Ah, ça c'est la fameuse pièce que Nira a exposée. Et là, c'était exposé au centre Pompidou. רגע את היצירה המפורסמת שנירה דיברה עליה, שהייתה מוצגת בפומפידו. בגלריה, ונרכשה לפומפידו. Please? Non, il faut dire que la pièce est autonome. L'opération a été conçue à Perth, mais ce n'est pas cette opération-là. À Perth, c'est la culture de mes cellules. D'accord? השאלה על פרויקט אחר שמתבצע בפרט באוסטרליה, זה משהו של תרבות גוף שלה. על הרובוט שהתחלנו לדבר עליו מקודם, 22,000 מילים, ובעצם עבדתי עם מתכנת שעשה תוכנה שיש בו מחולל טקסטים, הוא אף פעם לא אומר את אותו משפט, את אותם מילים, וכל המילים שהרובוט הזה קולט נרשמות לה, כל המשפטים שלו. Il est présenté, ce robot, avec deux grands écrans de LED programmables et effectivement on voit le texte du robot s'inscrire au fur et à mesure. Et immédiatement le robot parle avec ma voix et lit le texte en simultané. העבודה מוצגת, הרובוט לצד שני מסכים, ששם רואים את מחולל הטקסט הזה בפעולה, תוך רגע נכתב איזשהו משפט, ואז הרובוט אומר את זה בקול שלי. C'est une pièce in progress, bien sûr. Il ne demande que de nouveaux programmateurs pour acquérir d'autres fonctions, d'autres qualités. זו יצירה שהיא בעצם מתמשכת, כי השלב הבא יהיה להביא מתכנת אחר שיכניס פונקציות חדשות. Donc ce robot, pour le moment, est capable, par exemple, s'il était là, il pourrait traduire à la place du traducteur en simultané tout ce que je dis. אז אולי הרובוט הזה היה יכול גם לשבת כאן במקום המתרגם ולתרגם לכם באופן סימולטני את כל מה שאני אומרת. Mais amener le robot ici et le mettre en route coûte beaucoup plus cher qu'un être humain.
אבל לשלוח את הרובוט לכאן ולהפעיל אותו עולה הרבה יותר מאדם בשר ודם. Oui, et il est très sympathique. Mon robot aussi. Mon robot aussi. Mon robot, il est comme moi. אבל תרגם אולי נחמד, אבל הרובוט לא פחות, הוא דומה לי. Moi, je suis bienveillant, très bienveillante, mais très, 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 très exigeante. אני אדם מאוד מאיר פנים, אבל מאוד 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 תובעני. Merci. Merci de confirmer mes propos, c'est gentil. Donc, où est-ce que j'en étais? Le robot. Maintenant, le robot, en fait, les textes s'impriment au fur et à mesure qu'ils sont générés, et je vais bientôt pouvoir faire un livre de 10 000 pages. הטקסטים שהרובוט מקבל ואומר, הם כולם מודפסים, נכתבים, ובקרוב אוכל להוציא אפילו ספר של כל הדיבור הזה, שיגיע ל10,000 עמודים. Donc, ce que je voudrais vous dire, c'est que j'utilise jamais les nouvelles technologies parce qu'il faut les utiliser, parce que ça fait moderne, ou je déteste quand les choses sont gadgets ou pas intégrées à un propos intéressant. אז אני אומרת לכם שאני משתמשת בטכנולוגיות חדשות לא רק כי הם שם, או כי צריך להשתמש בגאדג'טים הכי חדישים. זה ריק בתוכן, אם זה לא מלווה באיזושהי אמירה מראש. Là, nous avons justement ce que j'ai fait à PEF. Nous avons le manteau d'Arlequin. Il faut vous dire que ça, ici, c'est de la vidéo qui bouge tout le temps, hein, où on voit en fait des cellules de provenance différentes. Et là, ce sont des pétris dans lesquels il y a effectivement les cellules qui ont été cultivées dans ce qui est au milieu, qui est en rouge, dans le bioréacteur. Il faut vous dire que la couleur rouge, c'est pas une fantaisie d'artiste, c'est la couleur normale du liquide qui permet de nourrir les cellules. מה שאנחנו רואים כאן זה פרויקט שמתבצע בזמן אמת, זה וידאו בעצם בפרט באוסטרליה, המעיל של הרלקה, למונטון הרלקה, צלחות בעת ראשונות עם פיתוחי תאים, עם תרבות של תאים מקורות שונים, שיחד יוצרים את היצירת החליפה הזאת. הצבע האדום, אגב, זה לא סתם גחמה של האומן, זה באמת הצבע של הנוזל שבתוכו תאים נפנים וניזונים. C'est bien sûr une pièce qui peut être montée dans plein d'expositions, mais toutes les fois, il faut vraiment un laboratoire qui permette que le bioréacteur fonctionne et que les cellules puissent être, à la fois par rapport à l'oxygène, par rapport à la température, puissent survivre. זה בהחלט יצירה שראוי להציג אותה, אבל אנחנו שומעים אותה לעת עתה במעבדה, בכור ביולוגי שמספק לתאים האלה את התנאים שהם צריכים, תנאים של טמפרטורה וחמצן, כדי שהם יוכלו להיבנות. Ce qui est important, justement, je vais vous montrer ce que je vous disais tout à l'heure, mon œuvre par rapport au harcèlement du football. עכשיו אני חוזר לזה מה שאמרתי בהתחלה, על הטרדות בעולם הכדורגל. Alors, pour moi, le football, c'est hallucinant. Je vais dans un bar, il y a du foot. Je vais dans mon hôtel, il y a du foot. Je monte dans le taxi, il y a du foot, à plein balle. Je dis au taximan, vous aimez pas la musique? On ne répond pas, on laisse le foot. Je vais dans ma famille 1 ou 2 fois par an, ils m'aiment beaucoup. Mais j'arrive, s'il y a le foot, ils sont dans le foot. Alors, vous voyez, là, en fait, j'avais des ballons que j'ai fait imprimer avec les textes les plus érotiques du Cantique des Cantiques. Et là, cette croix, c'est en fait une projection. Et ce qui est important dans la vidéo, c'est que toute la vidéo est basée sur la bande son. Et j'ai mélangé messe et match. Et donc, au final, on a rumeur et clameur.
הכדורגל בעיניי זו חתיכת הזיה. בכל מקום שאני הולכת יש משחק כדורגל. אני נכנסת לבר, משודר משחק. אני נכנסת למלון, יש משחק. אני נוסעת במונית, משודר משחק ברדיו. אני שואלת את הנהג, אולי נעבור למוזיקה? הוא אומר לי, נשאר בכדורגל. אפילו המשפחה, שאוהבים אותי למדי, אני מגיעה אליהם פעמיים בשנה, וברגע שיש כדורגל, אני לא קיימת. אז עשיתי את העבודה הזאת, שלקחתי כדורים, מודפסים עליהם טקסטים אירוטיים, ובהקרנה עצמה יש פסקול שמערב בין מיסה בכנסייה לבין פסקול של משחקי כדורגל. Ça, c'est une sculpture qui n'est pas en mouvement, ce n'est pas un robot, mais ce qui est important, c'est ce que vous voyez ici, ce sont les atomes de coltan. J'ai voulu parler de la dangerosité du sol africain et j'ai fait une sculpture avec un corps d'une africaine et mon corps, mélangé, hybridé. כאן זה פסל שהוא לא רובוט, הוא נייח, והוא מדבר על הסכנות של קרינת השמש באפריקה. ברצפה יש אטומים ויש פה היברידציה של הגוף שלי ושל גוף אפריקאי. Et en fait, c'est une sculpture qui réagit au nombre de personnes qui sont dans la salle et à quel emplacement elles sont dans la salle. Suivant cela, eh bien, la programmation lumineuse est différente. הפסל הוא מגיב לסביבה, לכמות האנשים שנמצאים בחלל, למיקום ולתנועה שלהם. Donc cette œuvre est précurseur en fait du robot parce qu'elle est quand même interactive et je dois dire que ce qui est très important pour moi c'est l'audience, le public et je ne l'oublie jamais et j'aime beaucoup qu'il y ait des passerelles entre l'œuvre et les gens qui la regardent et c'est pour cela qu'effectivement par exemple ces avatars c'est extrêmement important dans mes œuvres, c'est ensemble. אז אומנם זה לא רובוט, אבל זה כן פסל אינטראקטיבי שמגיב לסביבה ולקהל. תמיד מאוד חשוב לי הקשר עם הקהל. אני לא שוכחת אותו, ואני תמיד רוצה שביצירות שלי יהיו קשרים או חיבורים בין היצירה לבין מי שצופה בה. כמו לדוגמה עם האבטרים שיש לנו כאן בתערוכה. Vous voyez ces œuvres, ce sont des nouvelles technologies, mais en même temps, elles sont empreintes de la leçon du baroque qui m'a le plus touché. זה יצירות האלה אומנם משתמשות בטכנולוגיות חדשות, אבל אני מאוד אוהבת להשתמש במוסר ההשכל של אומנות הברוק. La religion chrétienne nous demande de choisir entre le bien ou le mal. Et on voit avec la sculpture du Bernin, la Sainte Thérèse, quelque chose de tout à fait différent. Lacan en a beaucoup parlé. On voit en fait le bien et le mal en même temps. Parce que la Sainte Thérèse, elle jouit de la flèche de l'ange dans une extase qui est érotique et extatique. הדת הנוצרית לימדה אותנו שצריך להבחין ולבחור בין הטוב לרע. ודווקא אמנות הברוק היא זאת שהשכילה לשלב בין שניהם. אני לוקחת כדוגמה את הפסל של תרזה הקדושה של ברליני. ולקן דיבר עליו הרבה. רואים את תרזה מתמוגגת, גומרת מהחץ של המלאך, באקסטזה שהיא גם אירוטית וגם אקסטטית. Je dis un mot qui va peut-être faire frémir beaucoup de personnes et je m'en excuse. Mais pour moi, les religions, c'est terrible. Vraiment terrible. Parce que c'est écrit par des hommes, pour des hommes, et c'est pour maintenir le patriarcat et la misogynie. אני אגיד דבר אולי שנוי במחלוקת שהולך לפגוע בהרבה אנשים, אבל אני חושבת שהדתות כולה זה דבר נורא. הם נוצרו על ידי גברים, עבור גברים, וכדי להנציח את הפטריארכיה ואת המיזוגניה. Et pour maintenir les femmes au foyer, dans la maison, à l'intérieur, aux tâches que les hommes ne veulent pas faire. וכדי לכלוא את הנשים בבית, במטלות הבית, וכל מיני מטלות חיים שהגברים לא מעוניינים לבצע בעצמם.
elles sont réduites à un organe reproducteur. Et je voudrais introduire avec ça la vidéo, j'espère que vous avez vu. Si vous ne l'avez pas vue, regardez-la. Elle est très radicale, elle dure simplement 3 minutes. אנשים מצומצמות לכדי איבר נביאה ותו לא. ואני רוצה להזכיר לכם כי יש כאן וידאו בתערוכה שהוא מאוד רדיקלי ואני מקווה שכולכם ראיתם אותו. הוא נמשך רק 3 דקות, ממליצה ומזמינה אתכם לראות. Elle dit no baby, no baby, no. Où sont les écolos? Parce que si, en tant que femme, il y a très longtemps, on avait besoin de peupler la Terre, maintenant la Terre est surpeuplée, surpolluée. Il faut arrêter! בווידאו אני שואלת, אני אומרת, די לתינוקות, no baby, איפה פעילי הסביבה? שאולי פעם התפקיד שלנו אנשים היה לאכלס את כדור הארץ, ליישב את האדמה, אבל זה כבר לא המצב. כוכב הלכת שלנו באכלוס יתר ובזיהום יתר. Et effectivement, on nous dit que il suffit de fermer un peu le robinet, d'utiliser moins l'eau sous la douche, de trier le papier, etc. pour que tout aille mieux. Ou moins utiliser la voiture et l'avion. Mais en fait, chaque être humain produit énormément d'un gaz absolument toxique qui est le méthane. Et plus on est nombreux, plus on pète, et plus il y a de méthane sur Terre, et plus on est nombreux, plus on doit nourrir des vaches qui aussi pètent et font du méthane. Et c'est quelque chose d'extrêmement toxique pour la Terre, très grave. Et il n'y a pas que les vaches, il y a tous les animaux, c'est pareil. Donc, effectivement, il y a un questionnement ici, et je veux absolument questionner ce problème-là. אומרים לנו שאולי צריך רק לסגור קצת יותר את הברז, לחסוך מים במקלחת, למיין קצת את האשפה ולמחזר, לצמצם את השימוש ברכב או במטוס, אבל זה בכלל לא העניין. יש פשוט יותר מדי אנשים על פני כדור הארץ, וכולנו, כל בני האדם, פולטים גז מאוד רעיל, גז מתאן. ככל שיש יותר אנשים, כולם מפליצים יותר ופולטים יותר גז מתאן. ככל שיש יותר אנשים, צריך לגדל יותר פרות, להאכיל אותן. גם הפרות בתורן מפליצות ופולטות עוד ועוד מתאן רעיל. ולא רק הפרות, עוד בעלי חיים. זו השאלה הדחופה בנושא הבוער שאני מנסה לעורר. Vous venez de voir beaucoup d'œuvres de self-hybridation. Et comme ces œuvres qui sont ici dans les galeries sont aussi des self-hybridations de mon visage et des masques de l'Opéra de Pékin, je voudrais vous dire que j'ai donc fait des hybridations avec les précolombiens, les Olmecs, les Aztèques, etc. Et aussi avec les Africains et les Africaines, et aussi avec les Amérindiens. Et donc j'ai fait énormément de self-hybridation. L'idée est effectivement d'essayer de comprendre une autre culture, de ne pas rester ethnocentré. לגבי היברידציות עצמיות, self-hybridations, כמו אלה שאנחנו רואים פה בגלריה, את הפרצוף שלי במסכות של האופרה של פקין, אני רוצה לספר שעשיתי את זה עם עוד מקורות השראה, עם עוד מאגרי מידע של עמים ילידים באפריקה, באמריקה, סטייקים ופתים אחרים. יש סדרות רבות מהסוג הזה, מתוך מטרה להיכנס, להבין יותר תרבות אחרת, מבלי להישאר אתנוצנטרית. Et là, justement, vous allez voir, je pense que c'est la prochaine, la fameuse africaine avec des énormes labrets. Viens. Si tu traduis, peut-être elle va venir. וכאן, בתמונה הבאה, תרגם כבר אולי התמונה תגיע, נראית האפריקאית המפורסמת עם השפתיים המורחבות. La suivante.
תמונה הבאה. Ok, là voilà. Vous voyez comme elle est sûre de sa séduction. תראו איך היא בטוחה בעצמה וביכולות הפיתוי שלה. Ok, donc c'est toujours les obligations, et c'est souvent en fait par rapport au corps des femmes. Comment? Oui, j'en avais une juste avant. Oui, donc en fait toute mon œuvre interroge le statut du corps dans la société via toutes les pressions, qu'elles soient culturelles, traditionnelles, sociétales, religieuses et politiques. אז כל היצירה שלי גם תמיד עוסקת במעמד הגוף בחברה, נגד כל הלחצים שמופעלים עליו, תרבותיים, מסורתיים, חברתיים, דתיים ופוליטיים. Et là, par exemple, aussi, probablement les Amérindiens n'aiment pas beaucoup que j'ai fait cela, parce que vous voyez, je porte le collier en griffe du tigre, ce qui est absolument interdit aux femmes. Et bien sûr, il est interdit aux femmes d'être chefs. כאן למשל זו תמונה שערים ילידים באמריקה היו מאוד כועסים לראות אותה, כי אני עונדת שרשרת שעשויה בציפורניים של נמר, וזה דבר שאסור בתכלית האיסור לתת לאישה גם מאוד. אסור לאישה להיות ראש שבט. Donc voilà, j'ai fait beaucoup d'hybridation et là j'en fais encore de nouvelles parce que un musée d'anthropologie à Mérida, au Mexique, m'a demandé de travailler sur sa collection Maya. Et vous en avez vu quelques-unes tout à l'heure. אני ממשיכה בפרויקטים של היברידציות עצמיות. עכשיו יש מוזיאון אנתרופולוגי במקסיקו שאני עובדת איתם על אוסף מסכות המאיה שלהם. ואולי נראה עוד מעט כמה תמונות מזה. Bon, peut-être que je laisse parler le monsieur qui est venu spécialement m'interroger. אולי אתן לאדון שהגיע לראיין אותי גם לומר כמה מילים. תודה רבה, שנחזיק את זה נכון, תודה רבה אורלד על ההרצאה המרתקת. כבוד גדול להיות פה איתכם היום. אני רוצה להתייחס רק אני אגיד שמי דוקטור ליאור זלמנסון. אני חושב שהוזמנתי לפה בעיקר כי אני חוקר ועוסק בקשר בין אומנות וטכנולוגיה, אבל כמו שאורלן אמרה, להסתכל על התערוכה הזו או על העבודות שלה כאומנית של טכנולוגיה זה לא נכון. ההתייחסות של אורלן לאורך השנים היא באמת, כמו שנאמר פה, היא לתקופה. להחזיק מול הפה? אוקיי. ואני חושב שאתם כאן היום צופים בהמשך המחקר שלה על אותן שאלות של גוף באמצעים החדישים ביותר שיש כיום. אני רוצה לקוות לתקופה שבה באמת אומנים או אומנות שמשתמשת בטכנולוגיה היא לא משהו שצריך להסביר או לתרץ, אלא ברור מאליו כחלק מסט הכלים של האומן. ובכל זאת, אני רוצה להגיד מילה על מה טכנולוגיה אולי מאפשרת במחקר של אורלן. אני אשמח כמובן לשמוע מה היא חושבת על זה. עוד בשנות ה-90, חוקרת המדיה, ג'ודית דונה, MIT, אמרה שהגוף נותן לנו הגדרה קלה מדי לזהות. כלומר, יש תחושה שגוף אחד זו זהות אחת. בעת ובעונה אחת, אורלן באותם שנים מאתגרת את השאלה הזאת. גוף אחד
סימן שאלה, זהות אחת, סימן שאלה. אולי זה לא נכון. אך ג'ודית עונת מתייחסת בכלל במאמר שלה לאינטרנט. היא אומרת, הטכנולוגיה ברשת היום, פותרת לנו את השאלה הזאת, מכיוון שאנחנו אינטואיטיבית מבינים שכשאנחנו עוברים לעולם של אינפורמציה וייצוג, נפתחות לנו אופציות חדשות לגוף ולזהות. ואני חושב שבראש ובראשונה עולם מתייחסת לאופציה הזאת. וכל מה שהיא עובדת עם היכולות הטכנולוגיות, זה רק במובן הזה שזה מאפשר לה לפתוח מחדש את שאלות הגוף וההשוואה ביניהן לשאלות הזהות. הנקודה השנייה, Oui, vous avez entièrement raison. Moi, je suis pour les identités mouvantes, nomades, absolument pas pour les identités fixes, parce que la recherche identitaire crée des catastrophes et des communautarismes qui engendrent les incompréhensions d'une communauté à l'autre et les guerres. Donc, effectivement, je pense que d'abord, il faut se remettre en question sans arrêt. Il faut s'émanciper de soi-même. Donc on n'a pas des identités fixes. On a des identités fluctuantes, différentes, à chaque moment de sa vie, surtout si on se remet en question. אני צודקת, אני רוצה גם לדייק את זה. אני בהחלט בעד זהויות שהן בתנועה, שהן בנדוכים ושהן לא מקובעות. המחקר של הזהות, או שיח הזהויות, יוצר באמת רק אסונות. הוא יוצר תחושות קהילות שהן מתבדלות, מסתגרות ונלחמות זו בזו. וצריך תמיד לשאול את שאלות הזהות הללו, צריך תמיד לשחרר את עצמך, ולהבין שזהויות הן לעולם לא קבועות, הן תמיד זורמות ובתנועה ומשתנות במצבי חיים שונים. אני מתייחס ברשותך לעוד שתי נקודות, ואז אולי תפתח את זה לעוד שאלות. הדבר השני שרציתי שנשים עליו לב, ואולי מתייחסה לזה בקצרה, זה הרעיון של אומניפרזנס. האפשרות שלנו בעזרת טכנולוגיה לחצות מגבלות של זמן ומרחב, ולהיות נוכחים ביותר ממקום אחד בעת ובעונה אחת. אני חושב שאחרי קוביד, אחת התקופה שעברנו של ריחוק, למדנו על החשיבות של פיזיקל פרזנס, וללא ספק, עצם זה שאתם כאן, זה בגלל שעולם הפיזית נמצאת כאן. אבל אני חושב שאחד הדברים המיוחדים ביותר בתערוכה, זה שבמובן מסוים עולם והאינטראקציה שלכם עם עולם, נשארת גם אחרי שעולם תטוס בחזרה לצרפת. Je voudrais dire que être soi-même n'existe pas si on ne s'est pas débarrassé de soi. Parce que moi, la plupart du temps, je ne dis pas je suis, mais je dis je somme. Parce que j'ai la prise de conscience qu'effectivement j'ai été fabriqué, formaté d'une certaine manière, et que c'est les autres qui parlent en moi, que mon environnement parle en moi, malgré moi. Et donc si je ne fais pas l'effort de ma propre critique, eh bien, je ne suis jamais moi-même. Je suis ce que les autres ont fait de moi. Et ça me paraît vraiment très important d'avoir cette distance avec soi-même et avec son environnement, pour être en éternelle recherche de soi-même. Parce qu'on n'est jamais soi-même. On tourne autour, on tâtonne, et puis tout à coup c'est comme ça, et ensuite ça peut être autrement. En fait, penser, c'est toujours penser contre soi.
להיות עצמך זה לא דבר פשוט. צריך קודם כל להפשיט את עצמך. אני גם לא אומרת על עצמי בדרך כלל אני בגוף יחיד ראשון, בצרפתית, אלא אנחנו. כי אני, האישיות שלי, המחשבה שלי, זה גם סוג של פירמוט שעברתי, הסביבה, מה שמצופה ממני, מה שאמרו לי במשך דורות אולי. אז להיות עצמי למרות כל הזהויות האחרות האלה שמדברות ממני, דורש מאמץ גדול לבקר את עצמך כל הזמן. לכן, גם המרחק שדיברנו עליו, צריך את המרחק הזה גם מעצמך, כדי לתהות מחדש ולחקור את עצמך, וגם מהסביבה. להיות במחקר עצמי תמידי על עצמך, כי אין דבר כזה, אתה עצמך. אנחנו נעים סביב השאלה או המושג הזה, ומששים אותו מדי פעם, הוא משתנה, וצריך תמיד להיות ערניים וסקרנים למחקר הפנימי הזה, שמתמשך תמיד. אני רק אשאל שאלה אחרונה, לגבי, בהמשך למה שנאמר, לגבי הבחירה המאוד מעניינת שאורלן עושה, שכשהיא עובדת על עבודה של ייצוג, אם זה בעזרת הטכנולוגיה הזו או הרובוט שהיא הזכירה, הוא תמיד או היא תמיד נראים כמו אורלן באותו רגע. אני חושב שהרבה מאיתנו משתמשים בייצוג שלנו באינטרנט כדי להפוך אותנו ליותר צעירים. אנחנו לא מעדכנים את תמונות הפרופיל כדי להישאר כמו שהיינו לפני עשור. אנחנו משפרים את עצמנו בפוטושופ כדי להנציח איזשהו אידיאל של יופי של פעם. ואורלן, ששימו לב שאתם משתמשים ורואים את האבטר שלה, היא אורלן כשהיא עשתה את העבודה באותו הרגע. ורציתי לשאול על הבחירה הזאת. J'attends quand même avec impatience que la génétique et les biotechnologies nous fassent le travail de Photoshop. C'est-à-dire que le vieillissement n'existe pas et que la mort n'existe pas. J'ai même fait une pétition contre la mort parce que quand même il y en a ras-le-bol. C'est une torture incroyable. Comment se fait-il que depuis ma naissance je suis dans le couloir de la mort comme si j'avais reçu la peine de mort, alors que dans mon pays, la peine de mort n'existe pas. Donc, je n'ai rien fait de mal. Comment se fait-il que je dois avoir la peine de mort? Moi, je veux vivre. Et en tant qu'être humain, on a tiré la mauvaise paille, la courte paille, parce que vous savez que les requins, certaines espèces de requins ou de baleines, vivent 300 ans. Que les séquoias géants vivent 3500, 4000, 4500 ans. Et je viens d'apprendre qu'il y a certaines méduses qui peuvent vivre éternellement parce que quand elles se sentent en danger, elles reviennent à l'état de bébé, de fœtus, et elles recommencent leur vie. Alors comment se fait-il que nous, on n'en est pas là? Alors on a beau nous raconter que bien sûr, qu'il faut accepter la vieillesse et qu'il faut accepter la mort et que tout va bien après la mort, eh bien moi j'aimerais bien être une méduse ou être hybridé avec un séquoia géant. אני מחכה ליום שהביוטכנולוגיה תמלא את התפקיד של הפוטושופ, שנוכל להצעיר את עצמנו. ובכלל, אני גם נגד המוות הזקנה והמוות כמובן, עשיתי פרויקט, יצרתי עצומה נגד המוות שאני מזמינה את כולכם לחתום. הרי זה לא מתקבל על הדעת שכולנו עם הגורל הזה, מהרגע שנולדתי אני בעצם במסדרון בהמתנה למוות. זה לא יעלה על הדעת, הרי בצרפת ביטלו את עונש המוות. אני חושבת שהאנושות צריכה להתעלות מעל זה. אתם יודעים שיש קרישים או מיני קרישים או לוויתנים שחיים 300 שנה, עצי סקויה שחיים 3,000, 4,000, 5,000 שנה, ואפילו גיליתי שיש כמה זנים של מדוזות שחיות חיי נצח, כי הן במצב סכנה, הן משנות את עצמן למצב בריא ומתחילות מחדש את חייהן. אז איך לכל הרוחות האנושות לא הגיע גם למצב הזה? ובמקום זה רק דוחפים לנו שצריך להשלים עם הזקנה ולקבל את המוות ושהחיים אחרי המוות יהיו נפלאים.
אני עצמי אשמח להזדבק, לעשות היברידציה, עם עץ סקויה, או להיות בעצמי מדוזה כזה. Amor l'amour! Ça, c'est l'origine de la guerre. ואין המקור לכל המלחמות. C'est très amusant parce que hier, j'étais sur le téléphone tout le temps avec mes assistants. On est en train de refaire une origine de la guerre. Et c'est très difficile à mettre au point. La pause est très difficile à tenir. בדיוק דיברתי על זה עם הצוות שלי אתמול כל היום בטלפון, מנסים לעצור גם את המלחמות, אבל זה קשה מאוד. Et c'est pour moi l'origine du monde, c'est le tableau le plus abominable qu'on puisse trouver. C'est hallucinant. C'est un serial killer qui l'a fait. Il a coupé la tête à cette femme, il lui a coupé les bras et il lui a coupé les jambes pour ne plus laisser que l'organe reproducteur et le sexe. Et ça, c'est quand même abominable. Et c'est ce qu'on fait. Ça, c'est dit d'une manière littérale. Mais c'est ce qu'on fait la plupart du temps aux femmes. ואפרופו הציור המקורי, מקור העולם, לדעתי זו יצירה מזעזעת ונבזית. מי שעשה אותה הוא לא פחות מרוצח סדרתי. הוא חתך לאישה את הראש, את הזרועות, את הרגליים, מצמצם אותה, ואנחנו רואים רק את איבר המין והרבייה שלה. זה מזעזע. Alors, je m'excuse bien sûr auprès de tous les hommes qui n'ont pas d'instinct grégaire, qui ne se mettent pas en colère toutes les 2 minutes, qui ne gueulent pas, qui ne harcèlent pas, qui ne violent pas, qui ne tuent pas. Ceux-là, je les aime, ce ne sont pas des porcs. J'aime tous les hommes qui ne sont pas des porcs. אני רוצה להתנצל בכל זאת, ישנם גברים כאן שהם לא מחרחרי מלחמה, שהם לא צועקים ומטרידים ואונסים והורגים. את אלה כל אלה שהם אינם חזירים, אין לי בעיה איתם. את כולם אני אוהב, חוץ מהחזירים. Thank you very much, Orlan, for this fantastic, amazing presentation. To take photo with Orlan and to have a discussion. תודה רבה לאורלן, תודה רבה לכם שהגעתם. אם יש לכם איזשהם שאלות או בקשות, אורלן כאן וישמח לענות. היא תשמח לחתום על הספרים ותשמח להצטלם עם כל אחד מכם עם האבטר שלה.